שבוע טוב. כן, אנחנו עוד קצת עוסקים בנושא תהליך התחייה והגאולה של עם ישראל, והיום נדבר על הנושא של ההתנגדות של החרדים לתנועה הציונית. היום קוראים לזה מדינה, אבל באמת המדינה היא ביטוי לתנועה הציונית. ההתנגדות התחילה עוד לפני שהייתה מדינה, הייתה התנגדות לציונות כמו שהיא. וננסה גם להבין, יש מצב שנספיק את זה גם כן היום, לנסות להבין את המהלך האלוקי שבאמת מגלגל את הגאולה ואת התחייה על ידי מה שקוראים היום חילונים, או לפחות חלק. זה כמובן לא נכון, כי תהליך העלייה לארץ כידוע התחיל עם תלמידי הגר"א, תלמידי הבעל שם טוב, ובעלייה הראשונה היו לא מעט דתיים. מי שמכיר את הסיפור של המשאבות הראשונות בראש פינה, פתח תקווה וכמה מקומות, היו שם במזכרת בתיה, היו שם לא מעט דתיים, אבל בעיקר זה בולט בעלייה השנייה, מאוד זה בולט, שם היה ברובם היו חילונים, ובמילא זה השפיע גם על ההמשך, ובכלל התנועה הציונית הייתה, החילוניות הייתה מאוד מרכזית בה. זאת אומרת, היה גם את הפלח הדתי, אבל החילוניות בהחלט הייתה מאוד מאוד מרכזית. ובאמת אנחנו רוצים לנסות להבין את הקדוש ברוך הוא, אפשר לומר ככה, למה הוא עשה את זה בצורה הזאת. אז בואו נתחיל עם החרדים. אני אקרא ברשותכם כמה שורות מדברים שכותב הרב באיגרת זוכרים את הסיפור של האיגרות, איגרות חלק ג', תשובות לשאלות, במקרה פה באיגרת תתע"א, תשובה למשה זיידל, זוכרים אותו? נזכיר אותו, משה זיידל, הוא התחיל כסטודנט לפילוסופיה והמשיך התקדם בתואר, בסוף הוא היה ברמה של דוקטור, והוא שאל את הרב קוק שאלות מאוד מאתגרות, כלומר שאלות מאוד משמעותיות, ואחת השאלות הייתה השאלה הזאת, שואל אותו על ההתנגדות של החרדים, למה היא ואיך אפשר להבין אותה וכו' וכו'. אז כן. כן, זיידל היה דתי, אבל דתי חוקר כזה, דתי, לא יודע, מכל הדרך, דתי פתוח, או אדם שומר מצוות והכל, אבל הוא מאוד, מאוד איש חב אופקים ואיש העולם הגדול, וכן, ומתעניין באמת בענייני אמונה. ואז הרב קוק אומר לו ככה: אותם החרדים ציוני הלב, אשר לעומק טהרת רוחם התנגדו לציונות, הם אשר צרפויה והסירו חלק גדול מסיגיה, עד אשר הביאום בפעולתם השלילית אל המדרגה הזאת שתהיה ראויה להתלבש בלבוש מלכות מעשית ולא תזרה כולה מרוח בית ישראל. מאוד מאוד ככה, אני ממש כמה שורות, זה מספיק, אני אסביר את זה ככה בגלל בעל פה, לא, לא, מי שרוצה אחר כך יכול לראות, זה חוזר אחר כך עוד כמה שורות שהוא אומר, אני אסביר את זה במילים שלנו, את כל מה שהוא אומר פה בנושא הזה. הוא אומר שבעצם התפקיד של החרדים מבחינת המהלך האלוקי הוא לאזן
את מה שתכף ננסה להבין, את המהלך האלוקי בזה שהוא שלח דווקא את, דווקא את החילונים, כדי להקים את בפועל, לעלות לארץ ולהקים את המדינה, להקים את, את הישות, נקרא לזה, את הישות הציונית, שבסופו של דבר הופכת כמובן למדינת ישראל. כיוון שכל זה קם על בסיס חילוני, החרדים הם אלה שמרמים את האמברקס, בלשון של, כן, בלשון של המשל לרכב. זאת אומרת, האינסטינקט הפנימי שלהם הוא, יש פה איזה מקום, איזה דוגמה, שהרב קוק כותב ככה, זה דומה לאיש שראה שכבוד ביתו ומשפחתו נתון לו למרמס כל פריץ ועולל, והוא ברפיונו מעמעם ומחשה. אדם, מה הדוגמה שהוא נותן פה? כן, הרב קוק הוא קצת גם משורר, הוא קצת גם סופר, הוא קצת כזה, הוא אומר, תארו לכם אדם, שנקרא לזה מגיע הביתה, והוא רואה בבית שלו את בני הבית, ואולי גם אחרים, שהפכו את הבית לאיזה דיסקוטק, לא יודע, ואז כאילו הוא אומר, מה אתה מצפה שיעשה האדם הזה? ישתוק ויבוא ויגיד להם, חבר'ה, תקשיבו, לא כך יפה פה ככה לעשות בבית שם דברים כאלה, זה לא יודע, זה... או שהוא כאילו, כן, זאת אומרת, נקודת ההנחה היא שעם ישראל, בואו נגיד בעוד משפט אחד, ובנוי הזה שעם ישראל בבריותיו הוא נאמן למסורת ישראל סבא, הוא שומר תורה, התורה אומר לרגליו, היא לצורך העניין נקרא לזה שמע עליו לאורך כל הגלות, זה מהותו בעולם, זה שליחותו, הוא נשלח לעולם כדי להפיץ את התורה הזאת בעולם ולחיות אותה ולקיים אותה, ו... אתם יודעים, עכשיו לא מדבר על זה עכשיו חצי שעה, תדמיינו כל אחד בעצמו שיוסיף עוד כמה משפטים לחשיבות של התורה במציאות של עם ישראל, זה כאילו נקודת המוצא, וזה הבסיס, וזה מה שכבר הולך איתנו מאות ואלפי שנים, ופתאום, עכשיו תחזרו למשל הזה של הבית, כן? תראו לכם בית שככה מתנהל, זה התנהלותו של הבית, ככה האישה, ככה הילדים, ככה חברים שמגיעים, המשפחה, הקרובים, כולם מגיעים, וככה מתנהלים, ויום אחד, כביכול, יום אחד הוא מגיע הביתה, ופתאום הוא אומר, מה קרה פה? מאיפה לקחתם את זה? מה אתם עושים פה? ואז הוא אומר, מה התגובה האינטואיטיבית? מה התגובה הטבעית? מה נדע לך שבאדם יעשה? מה הוא יעשה? יצעק, יתנגד, יגיד, מה קורה פה? השתגעתם? לא, מה... לא מדבר עכשיו, הרב קוק מיד מרגיש כאילו שהוא זה, הוא אומר, הפרטים, מהו הקו ולכן יגבים, ודאי צריכים להתבאר בירור לימודי, אבל הכלל נשאר כלל אמת וקיים, למה מתכוון הפרטים צריכים בירור? כי ויידן שאל אותו, כפי הנראה לרואים לפי התשובה, שדייזה אמר לו, תגיד, זה בסדר איך שהם מתנהגים בכל מיני דברים שהם עושים? זאת אומרת, בואו אני אקח כמה דוגמאות צורך העניין קצת קיצוניות, כדי להבין על מה דיבר, לא יודע, זה כמו, לא יודע אם אתם עוד זוכים כאלה מקרים, אבל אני זוכר בשנים קודמות היה הרבה פעמים, היו זורקים אבנים למי שנוסע בשבת, כן? והירושלמים קצת עוד מכירים את זה אולי עד היום, חוץ בבילן, יש כל הסיפורים האלה, ובאים חרדים, זורקים אבנים למי שנוסע בשבת, כן? או, אתם יודעים, היום יכולים להגיד על כל מיני דברים אחרים במדינה, צבא, זה, כל מיני דברים, כן, עושים דברים, אז אני אומר, להפקוק, רגע, הפרטים, אני לא נכנס לך עכשיו לפרטים, אני לא מסכים בכל מה שהם עושים, ודאי שלא. איפה הגבול? הוא אומר, איפה הגבול, איפה הקו, איפה הגבול? מה מותר לעשות, מה אסור לעשות, זה לא נכנס לזה, זה ברור. במילים אחרות, ברור שהרב קוק מתנגד להרבה דברים מעשיים שהם עושים, אבל מנסה להסביר את השורש, את המקור, כאילו למה הם רוצים, למה לא משתתפים בכל הדבר הזה, תראו איזה דבר נפלא, תכף נדבר עליו מהכיוון החילוני, נדבר על זה מהצד השני, עם ישראל חוזר לארץ, תראו איזה יופי, חזרנו הביתה,
מקימים את הארץ, מיישבים אותה, בונים אותה, נחמים, איזה יופי, למה אתה לא מצטרף? למה אתה לא ביחד? למה אתה לא איתנו? מה התשובה? אני בטח הייתי בא איתכם בשמחה, אם לא הייתם הופכים לי את זה לבית מרזח. כן, בכוונה קצת, כן, קצת קיצוני, אבל מבחינת ההסתכלות שלהם, תנסו להבין את זה, ואני תמיד מנסה לחשוב, יש פה באשדוד, יש הרבה חרדים, ואני לפעמים יוצא לך לפחות, יוצא לי בפעם מתפלל איתם, ואני אומר גם, השכונה שלי יש, כאילו אתה לא, זה לא שאתה גם איזה מקום, לא יראה אותם בכלל, אבל אני מנסה לפעמים לחשוב לעצמי, כאילו, על הראש שלהם, על זה, באמת, למה הם לא מצטרפים ולא זה, ואני, ואז אני נזכר בדברים של הרב קוק, ואני אומר, הם כאילו אחראים, מבחינתם, הם אחראים על המסורת בעם ישראל, על שימור התורה ומה שנקרא דרך ישראל סבא, על הם מבחינתם אחראים על הדבר הזה, והם רוצים לשמור אותו, בכל מחיר רוצים לשמור אותו, והם הכוונה שלהם טובה, שוב, תעזבו את הפרטים עכשיו, לזרוק אבנים ולעשות כל מיני דברים שהם לא טובים, והם גם לא, יותר מזה, חלק מהדברים שהם עושים, הם גם לא מקרבים למטרה. אגב, אם נראה פה חם, לא יודע אם דיוק רואים את המזגן פה, או איזה, מה? דיוקו? מה? אתה לא רוצה להדליק קצת? תדליק. אתה בסדר? כן, אני אולי בגלל שאני מדבר, אז חם לי, אבל אם אתה רוצה, תגיד את מישהו חופשי, אה? תדליק. תדליק זה? הרב, מה זה ישראל סבא? מה? מה זאת אומרת ישראל סבא? ישראל סבא זה דרך התורה המסורתית שאנחנו יהודים שומרי מצוות, אוהבי תורה. זה ישראל סבא, זה כזה, זה מין, אתה מבין? ביידיש אומרים יידישקייט, לא יודע איך אומרים את זה במרוקאית ככה, זה משהו כזה כאילו של נאמנות. נאמנות לדרך, כן, נאמנות, אבל אומרים סבא, כי בדרך כלל הסבא הוא דייה בקדים, זה הסבא, זה אבא של הסבא היה בקדים, זה סבא, כן, השמירה על הזה. עכשיו, אין מבחינתם, באמת, כאילו, בזה שלהם, נורא נורא כואב להם, שזה לא מתנהל לפי מה שעם ישראל אמור לעשות, והם צודקים, זה מה שעם ישראל אמור לעשות. עכשיו, אם הם היו כמו הרב קוק, הם היו שואלים את עצמם, רגע, אבל זה הקדוש ברוך הוא עושה את כל זה, והקדוש ברוך הוא גלגל פה פתאום שתהיה פה תנועה ציונית שמורכבת פתאום מאנשים חולים, למה זה קורה? למה יש חילונים? מה הסיבה לזה? זה מה שעשה הרב קוק. אגב, הרב קוק, הגדולה שלו זה לצמוח בתוך העולם מה שנקרא החרדי. לא שהוא צמח עכשיו בתוך ישיבת הסדר, או בתוך ישיבת מרכז הרב, או בתוך איזה יישוב במרגע מיליון השנים. הרב קוק צומח בתוך עולם תורה שהוא כולו עולם מסורתי, הרגיל של עם ישראל. ובבריאות שלו הוא מצליח להשתחרר מכל מה שמסביב, ולחשוב בצורה נקייה ואמיתית, והוא רואה את המציאות, והוא מנסה להבין את המהלך האלוקי, מה שקורה, אבל הם, רוב האנשים, לא מגיעים לרמה הזאת, זה בגלל הקטנות שלהם, לא מגיעים לרמה הזאת של הרב קוק, של להבין את המהלך ולהסתכל עליו לעומק, ואז הם נמצאים במקום הזה, שהם כאילו רואים את עצמם אחראים על הנושא הזה של כל הזמן לדחוף, להרים אמברקס ולהגיד לעם ישראל, תורה, זה לא לפי תורה, הצבא לא מתנהל לפי תורה, האוניברסיטה לא מתנהלת לפי תורה, המקום העבודה כזה או אחר לא מתנהל על פי תורה, איך זה בא לידי ביטוי, לא משנה, יש פה בנים ובנות ביחד, יש פה עובדים פה בשבת, הרכבת עובדת בשבת, אין, מדינה יהודית, מדינה יהודית היא צריכה להיות על פי תורה. שזה דבר אגב נכון לגמרי, לפעמים בציבור שלנו, מה שנקרא הציבור הדתי-לאומי, לפעמים אנחנו כבר ככה בקלות כאילו מעבירים את זה, כאילו התרגלנו שיהיה מה להם מה לעשות, זה המדינה, ואנחנו צריך לחוב לנו, צריך לחוב לנו, אנחנו צריכים לנסות, אלא מה, אנחנו, הדרך שאנחנו נעשה את זה, היא לא תהיה הדרך שהם עושים, למה כי הדרך שהם עושים, היא לפעמים עושה בדיוק הפוך, אתה כביכול, מה אתה רוצה לעשות? אתה רוצה להביא את המדינה שתהיה מדינה יהודית, אבל מה קורה בפועל?
בפועל אתה רק גורם להתנגדות, אתה רק גורם לזה שאנשים תעצבנים, ואומרים מה אלה הדתיים, תראה מה הם עושים, יורדים אבנים, הם יורדים לנו זה וזה, ואז הם תעצבן על דתיים, אז לא ירשום, אז בוא תעבוד, בוא תראה בחוכמה, איך אתה מצד אחד באמת מנסה להעביד המדינה עם יום יהודי, מצד שני, אתה עושה את זה בצורה של דרכי יום, בצורה של הבנה, בצורה של הסברה, אבל זה נכנס לזה לפרקטיקה, אבל אז אם נסכם לרגע את העניין, אז אם אנחנו רוצים להבין מה הסיפור של התנועה החרדית, זה עד היום. וכמובן עד היום מאוד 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 חזק, מי שמכיר אנשים חרדים קצת מקרוב, הוא יודע שבאמת אצלם כאילו הם לא משנים פסיק, כאילו אפשר להסתכל על זה בצורה שלמית, רגע, אבל יש התחדשויות, יש החיים מתקדמים, יש תורה שבכתב, יש תורה שבעל פה, צריך לחבר את המציאות המתחדשת לישראל סבא. לא, אין מה שהיה הוא שיהיה הכל ככה חד בתוך הזרם, עם כל מה ששלילי בזה, יש משהו אחד טוב בזה. יש משהו אחד טוב מאוד בזה. טוב שכנראה צריך להיות בינתיים מישהו כזה, שהוא מה שנקרא הסמן, במקרה הזה זה לא ימני או שמאלני, אלא כאילו הסמן הכי כאילו קיצוני שאומר תורה, תורה, תורה. שוב, אנחנו לא מסכימים לדרך, אבל אנחנו ננסים להבין מה המניע שלהם. למה הם כל כך מתנגדים? כי כואב להם. נדבר על האמת, האמת הפנימית. שוב, לא ניכנס לפרטים של דברים לא נכונים, לא טובים, דברים שאסור לעשות אותם, פוגעים באנשים, יורקים לאנשים, זורקים לאנשים, מעליבים לאנשים, חמור מאוד, התורה לא מתכוונת לזה, וזה לא נכון בשום צורה. אנחנו מדברים כרגע על אנחנו, הרב קוק, עולה לזלבל, מסביר לו את הרציונל, למה זה כל כך כואב להם ולמה הם כל כך מתנגדים, מסביר לו, ותוך כדי אומר לו, אני לא מסכים לפרטים שהם עושים, צריך לדבר על זה בנפרד. עכשיו בואו נלך הצד השני של המשוואה. הצד השני של המשוואה, כמו שאמרנו, כן. איך אז הבנים גדולים, בין גדולי דור לא מבינים כאילו את העניין הזה שזה התערות אלוקית, כל המדינה צילות. אני מסכים איתך. כן, טוב, אנחנו צריכים לעשות סדר, אולי טוב ששאלת רק כדי לעשות טיפה סדר בתוך העולם מה שנקרא חרדי, זה מילה מאוד מאוד כללית. יש בעולם החרדי כמה וכמה כיוונים. כיוון הכי קיצוני בעולם החרדי זה חסידי סאטמר, שקרובים אליהם זה נטורי קרטה, שהם אומרים שכל הסיפור של התנועה הציונית במדינת ישראל זה מעשה הסיפרא אחרא. זאת אומרת, זה מעשה שטן שכולו נובע מהכוחות השליליים בעולמות העליונים שיורדים לתוך העולמות שלנו, והקימו פה מדינה כדי לבלבל אותנו, כדי לתעתע בנו, ולכן חלקם בכלל גרים בחו"ל, כמו שאתם יודעים, הרבה מאוד. אלה שגרים בארץ, לזכותם אפשר לומר דבר אחד, הם לא מקבלים תקציבים מהמדינה. ואתם אומרים, אנחנו מתנגדים למדינה, אז מתנגדים זה עד הסוף. אנחנו פשוט חיים פה, כאילו אנחנו חיים עכשיו באיזה ארץ אחרת, לכן אנחנו לא לוקחים מפה כספים, כי אנחנו לא מאמינים בישות הזאת. זה ידוע שכל שנה מגיע אדמו"ר מסאטמר מארצות הברית, מגיע עם מזוודות של כסף, מכירים את האירוע הזה? הייתם אותו פעם? מגיע עם מזוודות של כסף, ומחלק כספים לכל המוסדות וגם לאנשים פרטיים, הם חיים פשוט מתרומות של אנשים מחו"ל, חוץ ממה שפה, אולי הם עובדים קצת לפרנסתם, אבל מבחינת זה, הם לא מקבלים כסף מהמדינה. זה הדבר הכי קיצוני, אבל זה יחסית מיעוט, כלומר, זה לא מובן של העולם החרדי, מתחלק לעולם הליטאי ולעולם החסידי. מבחינת היחס למדינה, יש בנו הבדלים בעבודת השם ובכל מיני דברים, אבל יש דמיון אחד כללי מאוד לתנועות האלה, וזה אומר, המדינה כמדינה זה דבר טוב, עם ישראל חזר לארץ זה דבר טוב. הבעיה שלנו היא שזה חילוני. כיוון שזה לא מתנועה על פי תורה, כיוון שראשי המדינה הם לא אנשים תורניים, ראשי הצבא הם לא אנשים תורניים, ראשי וכולי, כל מה שאמרנו, האקדמיה וכולי, הכל מתנהל בעולם של חול,
מתנהל מאוד מאוד בעולם התקשורת, המון המון, כמעט כל מה שאתה נוגע בו, הכל מתנהל בתוך עולם של חול, וזה הפוך לגמרי למגמות של המדינה, שאמורה להיות מדינת משיח, מדינת הלכה, מדינה יהודית, מדינה תורנית, מדינה אור לגויים על פי התורה, כיוון שלא מתנהל על פי תורה, אנחנו לא משתפים עם זה פעולה, אנחנו מתנהל בתוך המקומות הסגורים שלנו, בוא נגיד מילה טובה, נעשה חסד ברמה אישית, אפילו ברמה לאומית, כולם עכשיו נחשפנו לסיפור של זקה, ועוד כל מיני ארגונים אחרים, שצדקה של חסד זה ברמה של גמילות חסדים, ברמה של, זה מצווה בתורה לעזור לאנשים, ולכן אנחנו נעזור לאנשים, אבל אנחנו לא אחת שותפות עם המדינה עכשיו בכל הדברים, אנחנו... אבל אנחנו מתנגדים לעצם, זה לא סתרה אחר ולא כלום, אם מחר זה יהפוך להיות מדינה של תורה, אנחנו עם זה, ולכן הם מקבלים כספים למדינה, אתה יכול גם לבקר אותם על זה, מה אתם מקבלים כספים למדינה ואתם מתנגדים למדינה, אבל הם אומרים, אנחנו כן רוצים שתהיה פה מדינה, אבל לא שמדינה היא לא מדינה הזאת, אנחנו לא יכולים להשתתף פה, אין לנו אפשרות, חייבים לסגור את עצמנו בכל מיני רטאות סגורים, כדי שלא חלילה, החינוך שלנו של אלפי שנים, פתאום, כמו שאמרנו, פתאום הילדים שלנו ימצאו חילונים, ועם ישראל יאבד את דרכו, עד שהוא שמר על דרכו הרבה שנים, וכל הגלות, בסוף שהוא מגיע לארץ, הוא פתאום נהיה חילוני, ונהיה פה מדינה של מדינה רגילה, כמו כל הארצות האחרות, עם תרבות מערבית, פתוחה, עם פריצות, עם מתירנות, עם כל הדברים שאסורים על פי התורה, ואגב כל המילים האלה אתה יכול לחתום עליהם מילה למילה, כי גם אנחנו לא נראה לי לא רוצים מדינה עם תרבות מערבית, עם מתירנות, עם פריצות, עם חילול שבת, עם ועוד ועוד דברים, אנחנו לא רוצים, אבל הגדול, האם הלא רוצים הזה אומר שעכשיו אני מתנתק מזה ומכניס את עצמי לתוך איזה גטו וסוגר את עצמי שם עד שאתם תתקנו את עצמכם ואז אני אצטרף, או שאני מצטרף כבר עכשיו ומנסה לראות איך אני משנה מבפנים מתוך המדינה, שזה מה שעושה הציונות הדתית. כלפי השאלה שלך אני חושב, אני תמיד מסביר את זה לעצמי כמהלך אלוקי, אני לא יכול להבין את זה. את האמת, אם אתה שואל אותי ברמה אישית, אני לא יכול להבין את זה. לא יכול, איך לא לראות את הגאולה קורית פה, ולא להצטרף אליה, ולא לרצות להיות חלק ממנה. אפרופו עכשיו, מלחמת מצווה, עזרת ישראל מייצר, מה, אתה לא רוצה להיות שותף בזה? אבל שוב, הנקודה הזאת של האופי של המדינה הזאת, של הישות הציונית הזאת, האופי החילוני הזה, הוא מבחינתם איזה ברקס, אתה שם ואתה אומר, לא, אני אבנה את הצד התורני, חזק חזק חזק, אני אחכה עד שזה יהיה כל כך עוצמתי, שזה ישפיע, ובסוף גם האנשים החילונים, לא יודע איך, הם יבינו, אגב, הם עושים, יש אצלם כאלה שעושים מלווה פניות של קירוב, של תשובה, זאת אומרת, הם מנסים לקרב את האנשים לתורה, אבל לא במקום כזה שהם באים כאילו להקשיב, לשמוע גם לחילונים, ולהביע את זה ואלה, הם באים במקום של האמת איתנו, זה נקודת המצא שלהם, האמת איתנו, ובוא תחזור לחיק ישראל סבא. תחזור למקום הטבעי שבה אתה אמור להיות. קוראים את התנועת חזרה ותשובה של ה... זה בא למקום הזה, תשבו את זה, מי שמכיר ישיבות החוזרים בתשובה, יש ישיבות ספרדיות, יש כל מיני תנועות, ערכים, באים כל מיני מדענים שחזרו בתשובה, ואנשי בוהמה, מכירים את זה, כל מיני אנשי בוהמה שחזרו, ואז הם נותנים שיחות, ומה האופי של השיחות שלהם? יצא לי פעם לשמוע איזה שיחה כזאת. סוג של, אתה שומע שיחה, ערכים, כל השיחות האלה, לא שמע, פעם לך שבת שלי הייתה נראית, שמעתי פעם איזה מישהו כזה מדבר, מה אתם יודעים לך שבת שלי הייתה נראית? איזה שבת, כאילו, כל אחד אוכל לחוד, כל אחד הולך לבלות, חוזר מתי שהוא חוזר, זה עם המחשב שלו, זה עם הבינוי שלו חוזר, איזה שבת, איפה יש משפחה, איפה זה, חזרתי בתשובה, קשיבו, נהיה לי חיים הכי מתוקים בעולם, איזה סעודת שבת, איזה מתוק, איזה כיף, לא רואים טלוויזיה, לא רוצים לחוץ על הבלות, לא מחשב, כולם ביחד, איזה תענוג, בוא תשמע את החיים שלך,
זאת אומרת, הוא היה במקום אחד, היה לו חיים כביכול, פתאום הרגיש שהם בלי משמעות, אז עכשיו הוא חוזר לתורה, והתורה נתנה לו משמעות, זאת אומרת, אין דיבורים כלומרים, אין דיבורים על עם ישראל, זה לא דיבורים על שליחות של עם ישראל, שעם ישראל חוזר לארץ ובונים פה וכו', זה רמה אישית של חיים נכונים פרטים, איך לחיות נכון, אחי, אתה חי בטעות, אחי, אתה לא רואה כאילו שאתה חי, שמעתי אחד אומר, אתם חיים את הזבל, זה ביטוי שלא הייתי אומר אותו, אבל אני בתור מי שהיה שם, אומר להם, סליחה שאני אומר לכם, אתם חיים, ככה אומר לה, הוא יכול להגיד את זה, כי הוא אומר, אתה כשאל תספרו לי, אתה לא יודע מה זה, לא היית בזה, לא, אני הייתי בזה, אני עברתי את כל הדברים האלה, ואני אומר לכם, זה עבר הבלים, וזה רקנות לשמוע, וזה פעם אחד הגעתי מיד לעצמי, מה אני עושה בעולם הזה, איזה משמעות יש לי לחיים, מה אני אשר אחריי, מה אני אומר לילדים שלי, וזה וזה וזה, ואז הוא נותן הרצאה, הוא נותן שיחות, ואומר, בוא תחיו חיים טוב טובים, ברמה אישית, ברמה פרטית. אם תלכו למכון מיון, שזה המקום של קירוב בציבור הדתי-לאומי, כן, הישיבה המרכזית שעוסקת, כמובן שיש עוד כל מיני תנועות וכל מיני אנשים שבכל מיני מקומות בצורה כזאת או אחרת, אבל בא יהודי לשם, מה מדברים איתו? ואומרים לו, איך השבת שלך ברקנות וזה, בוא תהיה זה. הוא אומר, בוא, אתה חלק מעם ישראל, אתה יודע מה זה עם ישראל, בוא תסתכל על ההיסטוריה של עם ישראל. לא מתחילים איתו ישר, בוא תניח תפילין, תשמור שבת וזה. קודם כל מדברים איתו בכלל, מי זה עם ישראל, למה אתה שייך, חלק כמו מה אתה. אתה היית בצבא, לא, כל הכבוד הזה יופי, אתה שותף פה בזה. מה חרדי אומר למי שהיה בצבא? היית בצבא החילוני, בטח מה היה שם, היית תמיד מותר עם האנשים החילוניים. אל תלך הצבא, בוא תגמור עם הנירים, לא תלך, אתה הולך להיות עם החילוני. האוניברסיטה למדת, תראה עכשיו דרך מלחמה דתית, מכללה דתית, אתה לא יכול להיות עם החילוניים ביחד, זה גברים, זה נשים, זה חילוניים, זה זה, אתה לא יכול. בא למכון מיון, אומרים לו, וואו, מה, למדת תואר בזה, איזה יופי, אתה חלק מקיום המדינה, אתה חלק מהתפתחות המדינה. אז מדברים איתו, מדברים כל הדבר הזה, ואז מתוך זה, אני רגע, אבל מה זה המדינה הזאת? המדינה הזאת בעצם היא צריכה להיות באמת מדינה יהודית, היא באמת צריכה להיות מדינה של תורה, נכון, נכון, אנחנו חושבים את אותו דבר, אבל, ואז הבן אדם נשאר עם אותם בגדים, מה קורה בציבור החרדי, הוא לא יכול להישאר עם אותם בגדים, כי אם הוא נשאר עם אותם בגדים ורק ישים כיפה ונגיד ציצית, אבל כאילו אומר מה, אז מה השתנה אצלי, כאילו נשארתי עם אותו ג'ינס, נשארתי עם אותו... עם אותם נעליים, עם החולצה הציבורית, כמו קודם, אז הוספתי כיפה כזאת, גודל כזה או אחר למעלה, וזה מה זה, לא, לא השתניתי. אז אני נשארתי מחובר לכל התרבות, לא רוצה להיות חלק מזה, אני רוצה להרגיש משהו אחר. ואז יש איזה צעד חד כזה, שהוא הולך, מחליף את הבגדים, משנה את הכל, שם את הכל ושם את כל הזה, ואז הוא אומר, וואו, הנה, זהו. נפרדתי מהתרבות ההיא, נכנסתי לאמת, ואני שם, ואחר כך הם בדרך כלל גם אלה שמחזרים בתשובה, כי הם, כמו שאמרנו, הם היו בתוך התרבות הזו. אז הרשות, בואו נראה רגע את התמונה הכללית. התמונה הכללית, שזה כבר אנחנו בזה השם נראה שבוע הבא, ננסה להבין את המהלך האלוקי, מה שהם לא מנסים להבין, וזה הבעיה, וזה מה שהרב קוק חידש. למה הקדוש ברוך הוא גלגל את זה ככה, שבאמת אחרי כל כך הרבה שנים שהיינו בתוך תורה ובתוך זה, פתאום שהגענו לסוף, הגענו כבר לתהליך הגאולה, פתאום יש איזה משבר נורא גדול של חילוניות, ויש ריחוק מתורה, ודווקא האנשים האלה, לא רק שהם מתרחקים מתורה, אבל הם נראים בצד, נשארים בחו"ל, תנועת ההשכלה, נשארים בחו"ל, אבל מי שואל לארץ הדתיים. הם גם אלה שמעצבים פה את הזה, כי הם הגיעו ראשונים. הם הגיעו, הם מעצבים את המדינה, הם פועלים בתוך, למה זה ככה? אז הרב קוק באמת בגדלותו, וזו נשמה ענקית גדולה, שצמחה ולא הסתכלה ימינה או שמאלה, אלא הסתכלה על האמת וחיפשה את האמת והגיעה לזה. רוב האנשים, אתה שואל למה? רוב האנשים הם די שבועים בתוך איזושהי קונספציה, אתה שבוע בתוך איזו תפיסת עולם, אתה נולד בתוך משפחה מסוימת, אומרים לך ככה, אסור לשנות מה שאבא אומר,
אסור לשנות ממה ש... אם זה אצל החסידים, ממה שהאדמו"ר אומר, אם זה אצל הליטאים, ממה שהרב אומר, אתה חייב להיות בתוך זה, ואתה בזה, ואתה לא משנה, אתה לא מזיז, אתה לא משנה, אתה עושה מה ש... מה שעשו קודמך, ומה עשו קודמך, ומה עשו זה, הם פחדו, הם כל הזמן, למה הם נקראים חרדים? כי זה לא רק חרדים לדבר השם, זה גם מצב נפשי של לחץ, זה מצב נפשי של חשש, של חרדה מלהתקלקל, מלהיות מושפע מאנשים החילוניים. ויש פה גם דאגה אמיתית לעם ישראל, שתבינו, זה לא רק משהו אישי שמפחדים להתקלקל. יש פה דאגה אמיתית לעתיד של עם ישראל, אנשים אומרים, תקשיב, זה ימשיך ככה. זה עם ישראל כאילו סוטה מהדרך, הוא כאילו הלך כל הדרך, תחשבו אדם כל החיים הולך ככה בידי, פתאום מגיע כבר לעשור החיים של החיים, פתאום הוא נופל מהדרך, סוטה מהדרך, ואני שם מנסה להחזיר אותו, זאת אומרת שמה דרך, אתה לא רואה שאתה נופל, בואי להחזיר אותך לדרך שאתה אמור להיות, זאת אומרת זה הכל בא ממקום שזה טעות, דרך חיים חילונית היא טעות, למה הם כאלה, אני מוכן לא אכפת לי, אני לא שואל את עצמי את השאלה הזאת, לא יודע למה, אני רואה שהם פשוט כאלה, והם ככה מנהיגים גם את כל הכלל, את כל המדינה, וזה לא נכון לעם ישראל להיות כזה, ואני צועק, אצלו, אל תבין שם. תוך כדי שאני צועק את זה, אז אני בונה את עצמי, כאילו את עצמי, את הציבור שלנו, הם קוראים לזה אנש, מי שמכיר פעם, הלכתם לשתי בי החרדי, יש דירה לאנש, אנש זה אנשי שלומנו, כן, זה קיצור של בילה אנשי שלומנו, זה נקרא אנש, כאילו אנחנו דואגים לאנש, קודם כל שאנחנו נהיה חזקים ונהיה הרבה ונהיה נשמור על התורה, אז ככה עם ישראל לא יאבד את התורה, וגם ננסה להציל, ליצור כלל ולהגיד להם, חבר'ה, אתם נפלים, בואו, אל תקלו, בואו לפה. והרב קוק, הוא, הקדוש ברוך הוא באמת שלח אותו, כשליח מדהים, שפעם כשהיה ספר שנקרא האיש נגד הזרם, ספר על הרב קוק, היום פחות מכירים את הספר הזה, אבל בציונותי, זה היה אחד הספרים היחידים על הרב קוק, אחר כך נכתבו הרבה ספרים, ואחד הספרים הראשונים נקראו האיש נגד הזרם, כי הזרם הכללי, תחשבו על אירופה לפני 100-150 שנה, שהרב קוק נולד שם, נולדו בעצמו למשפחה בדניה, זה חרדית מצד אחד ביטאית, מצד שני חסידים, חסידי חב"ד לא משנה, אבל חסידים. אגב, חב"ד הם בעד ארץ ישראל, אבל אינם מתנגדים למדינה. חב"ד הם קצת מבלבלים. הם נראים כאילו שהם מאוד זה, כי הם מאוד עושים קירוב ליהדות בכל העולם וגם בארץ, אבל הם, מבחינת המדינה, תשימו לב, הם מדברים על ארץ ישראל, לא על מדינת ישראל. משום מצב הם לא יזכירו את מדינת ישראל, הם מהבחינה הזאת יותר דומים לסאטמר מאשר לחרדים האחרים. למה זה מבלבל? בגלל שהם מדברים הרבה על ארץ ישראל, והם בעד ארץ ישראל, והם עושים הרבה פעולות של קירוב בציבור הכללי הרחב, וכל הביתים היהודים ובהודו וכל המקומות האלה שהם מאוד קרובים כאילו לציבור החילוני, כי הם רוצים לקרב אותם, אז הם מתפסים, בסדר, טוב שהם מתפסים ככה, זה בסדר, מי שיודע על העומר, זה יודע שזה לא תמצאו בחיים שם דיבור על מדינת ישראל, על התנועה הציונית, הם מתנגדים מאוד לתנועה הציונית, באותה סיבה, כי היא חילונית, והיא צריכה להיות תורנית, רק בגלל הקירוב וכל הדברים האלה, וההחזקה מארץ ישראל, שמאוד רבי מלובביץ' דיבר הרבה על ארץ ישראל, שזה בניגוד לחסידויות האחרות, לא מדברים על ארץ ישראל, לא מחזקים את ההתיישבות בארץ ישראל, הכוונה ביהודה ושומרון, במקומות האלה מעט מאוד, חב"ד גם לא כל כך מתיישבים שם, אבל הם בעד זה, הם מדברים על זה, אבל לא על מדינת ישראל, ככה שבסוף, כמו שאמרנו, יש כל מיני אפיקים, יש סאטמר, יש טרקרטה, יש חרדים כאלה וכאלה, צערנו בדורות האחרונים, גם הספרדים שבצורה הכי טבעית הם מחוברים לציונות וכו', אבל בגלל הרצון להידמות לחרדים האשכנזים, אז הם הפכו גם כן להיות חרדים ספרדים,
מתוך הרצון להקים את עולם התורה הספרדי, שזה דבר מעולה, שזה הרב עובדיה יוסף רצה להחזיר עטרה לראשונה ולהקים את עולם התורה הספרדי על התרתוע הגדולה. רק מה שקרה עם זה, זה שזה בא ביחד עם התנגדות לציונות, והרבה בני תורה ספרדים כבר לא הולכים לצבא. כשההורים שלהם היו כולם בצבא, בצורה הכי טבעית, כי הם לאומיים, מסורתיים, הם לגמרי, בצפון אפריקה זה לא היה חילוניות כמו באירופה. כל מי שבא מאירופה, מאמריקה, אז שם היה חילוניות מאוד מאוד התפשטה. מי שבא מצפון אפריקה, החילוניות הרבה פחות השפיעה. אז הם עלו לארץ, והם מגיעו בצורה טבעית, הם מגיעו עם מסורת. הם מגיעו עם מסורת, וארץ ישראל היה בשבילם הדבר הכי טבעי בעולם, ולכן הכי ברור, ממשיכים את המסורת. הם בעצם, בלי דיבורים של הרב קוק, ודתי לאומי, הספרדים הם בצורה הכי טבעית, פשוט דתיים לאומיים. מסורתיים, דתיים לאומיים בצורה הכי פשוטה. עובדים, הלכו לצבא, הכל הם עושים מתוך תורה, מתוך שמירת מצוות וזו, בלי זה. אבל הרב עובדיה יוסף, שהוא ראה את הפיחות שקורה בעולם התורה הספרדי, אז כדי להעמיד ככה את הזה, אז הוא הקים את ש"ס וכל זה, ואז הקים ישיבות ספרדיות, ותוצאה של זה הייתה שהם גם חלקם לא הולכים לצבא, וזה חבל, כי זה לא הם, זה לא הם בצורה אותנטית שלהם, אלא זה השפעה של הסיפור הזה של החרדיות הספרדית. אז לכן זה נהיה גם כאלה כמויות גדולות של בחורי ישיבה ואנשים שלא הולכים לצבא, בלי שזה לא מתאים באמת לאופי שלהם. הכל פנים, הרב קוק האיש נגד הזרם, הוא ראה את התופעה, עסק בה הרבה, ניסה להבין אותה לעומק, ובשבוע הבא נראה מה הוא אמר על זה, מה הוא אמר על החילונים, ואיך הוא הסביר את החילונים, ואיך הוא הסביר את המהלך האלוקי, למה החילונים אלה שבונים את המדינה. אז בעזרת השם, בני נדר, ביום ראשון הבא.